אורייט, אז ברוכים הבאים לכולם, כל מי שצופה בהקלטה ולכל מי שפה. אנחנו עשינו כזה מעגל כשקצת שיתפנו לפני שהתחלנו את השיחה שתהיה לנו היום. אנחנו היום הולכים לעסוק בחידוד של החזון. אנחנו לא הולכים לעסוק בכתיבה של החזון, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אם כן יהיה צורך לעסוק בכתיבה של החזון, אז אנחנו נלך ואנחנו נעשה אולי עוד סשן שיהיה קשור לכתיבה של החזון. ולמה אנחנו מתעסקים בזה? ואני אסביר קצת למה אנחנו מתעסקים בזה, ואז אני אתן לנו שאלות וכלים שיעזרו לנו בעצם לבוא ולחדד את החזון, ואני אסביר למה בכלל אנחנו רוצים לעשות את זה, למה לא פשוט לזרום אחרי החיים כמו שהם. אני מניח שאתם כבר מתחילים להבין למה. אמ, אז אנחנו כגברים באופן תרבותי וגם באופן אישי, אנחנו שמים על עצמנו הרבה אחריות, ויש לנו הרבה אחריות להוביל ולהנהיג את מה שאנחנו עושים בחיים. אמ, שוב, זה איכות זכרית שנמצאת בתוך גוף של גבר, זה יכול להיות גם בתוך אישה. מי שהיה באחד מהריטריטים שלנו שמתעסק בעולמות האלה, אנחנו יודעים שיכול להיות לנו איכות נקבית ואיכות זכרית בתוך הגוף שלנו, ובתוך האיכות הזכרית וגם בתוך גברים, כי אין מה לעשות, אנחנו חיים בחברה כזו, בפרט בישראל, שהתרבות שלנו היא הרבה יותר, בוא נקרא לזה, לפי הארכיטיפ הגברי והארכיטיפ הנשי. יש לנו הרבה אחריות, והמבנה החברתי שאנחנו נמצאים בו, וגם המבנה החברתי, לא רק זה שנמצא בחוץ, גם זה שנמצא אצלנו בפנים, שם על עצמנו הרבה אחריות. ואחד הדברים שקורים להרבה מאוד גברים זה שאנחנו פשוט כמו זורמים או נסחפים אחרי מה שהחיים פשוט הביאו לנו, אחרי מה שאבא עשה, אחרי מה שחברים עושים, אחרי מה שנראה לנו נכון, אחרי מה שמדליק באינסטגרם, אחרי מה שנראה לנו שיהיה זוהר ולוהט. ואנחנו פשוט רצים על הדבר הזה. לפעמים גם יש לנו את הקשיים הכלכליים שנמצאים, לפעמים אנחנו צריכים לעשות את זה בגלל משפחה, בגלל סטטוס, בגלל חברים. והרבה פעמים גם בעבודה שאני עושה עם גברים וגם בעבודה שאני עושה עם גברים בקבוצות, גם בארץ וגם בעולם, אחד הדברים שאני יכול לראות זה שיש הרבה מאוד עייפות בתוך היום-יום. יש מין תחושה שאני כן עושה ואני כן מצליח, אבל אני לא באמת מרגיש את ההתרגשות. יש הרבה קושי לקום בימי ראשון בבוקר ולהגיד, יאללה, אני הולך, סלחו לי על השפה, אבל אנחנו פה גברים, אני הולך לזיין את החיים האלה, בקטע טוב, כן? אני הולך לעשות אהבה עם החיים האלה, אני הולך ממש להיות במוטיבציה על מה שאני עושה. ואחת הסיבות שהדבר הזה קורה זה כי אנחנו לא עוצרים לרגע, וזה מאוד מאוד חשוב לעשות את העצירה הזו, מקדישים זמן כדי לבוא וקודם כל בשלב הראשון לכתוב חזון. עכשיו, מה זה אומר חזון? חזון זה אומר מי אני היום, מי אני, מה הייעוד שלי, מי אני ומה אני באמת רוצה. כן, יש איזו נשמה שבחרה להיות בתוך גוף, לא משנה באיזה גישה אתם מאמינים, אבל יש פה איזה אני מסוים שנמצא בתוך הגוף הזה, והאני הזה הוא מאוד מאוד ייחודי. האני הזה הוא מאוד מאוד ייחודי. בעבר עבדתי עם בעלי עסקים, היום אני, תוכניות עסקיות, בלה בלה בלה, היום אני עובד רק עם בעלי עסקים, ואחד הדברים הכי חשובים שבעל עסק צריך להבין, זה שאין עוד כמוהו. עם כמה שאנחנו חושבים שכולם מטפלים וכולם מנחים וכולם בלה בלה בלה, ברגע שאנחנו חושבים ככה, אנחנו לא באמת יכולים לבוא ולהתחבר לייחודיות שלנו. אין אף בן אדם כמו מי שאני, או כמו מי שאתה אח, ואתה אח, ואתה אח, ואתה אח. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להתחבר פנימה ולהבין, וואו, אני ייחודי, יש רק אחד ממני. פלא מטורף, מיליארדי אנשים בעולם, כל כך הרבה דברים, אבל יש רק אחד ממני. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות זה להתחבר ולשאול את השאלה הזאת, מי אני? מי אני? מי אני? מה אני רוצה? מה אני אוהב? מה האיכויות שלי? והרבה אנשים לא שואלים את השאלה הזו, ואנחנו פשוט נסחפים בהתאם לאיזה תיק שקיבלנו. קיבלנו מדים, קיבלנו תיק, ממש במטאפורה. נולדנו לחיים האלה, קיבלנו מדים, קיבלנו תיק, זה הקלפים שיש לנו, עם זה אתה צריך לרוץ. ואז אני מגיע לגיל 40, ואני אומר, פאק, רגע, או לגיל 45, 50, 60, ואני אומר, רגע, וואו, שנייה, אני בכלל אהבתי את מה שאני עושה, אני בכלל מרוצה ממה שאני עושה, אני בכלל שמח לקום בבוקר. אז הרבה גברים לא עוצרים ומקדישים זמן כדי לבוא ולהסתכל פנימה ולהבין מה החזון שלי. אז זה מתחיל במי אני ולאן אני רוצה להנהיג את עצמי, לאן אני רוצה להוביל את עצמי. אנחנו יכולים לראות את זה גם בעולמות הריקוד והתנועה, אנחנו יכולים לראות את זה גם בעולם העסקי. אנחנו יכולים לראות את זה גם בעולם הצמח, כן? גם בעולם הצומח. כל דבר חי, אם אין לו איזה כיוון וייעוד וחזון מסוים, הוא לא יצליח להתממש. אז הרבה גברים לא עוצרים ומסתכלים ויוצרים את החזון שלהם, והרבה גברים בהמשך הדרך, כן? כי אני חושב שהרבה מאיתנו, אני לא יודע כמה מכם כתבו חזון, כן? אני כתבתי כמה וכמה פעמים חזון בחיי, אבל גם אחרי שכתבנו את החזון, אחד הדברים שאנחנו לא עושים זה לחזור חזרה אל החזון הזה ולשאול את השאלות הקשות.
כדי לחדד את החזון הזה, ולראות שהוא באמת באמת עדיין בהלימה למי שאני, וגם שהצללים, כן, לכולנו יש צללים, צללים זה כל החלקים שנמצאים בתת מודע, שאנחנו לא יכולים לראות אותם, כן, ואחד הסיבות שאנחנו לא יכולים לראות, כי זה צל, כן, אבל אנחנו צריכים לראות גם ולשאול את השאלות הקשות, ולראות האם הצללים שלי לא מנהלים אותי כרגע, כן? זה שכתבתי חזון בסדנה מדהימה שעשיתי פעם אחת, זה לא אומר שהוא תקף 3 חודשים אחרי, מקווה שכן, אם הייתה סדנה טובה, אבל זה לא אומר שהוא תקף שנה אחרי, או שנתיים אחרי, או 3 שנים אחרי, בפרט לא 10 שנים אחרי. אז אחד הדברים שאנחנו רואים, ואחד הדברים שאני רואה, זה שהרבה גברים לא כותבים את החזון שהוא שלהם. כן כותבים חזון שהוא לרצה את אבא, ירצה את אמא, ירצה את החברה, ירצה את החברים, ירצה את כולם, אבל לא כותבים באמת את החזון שלהם, ובהמשך הדרך לא עוצרים כדי לחדד את החזון. וברגע שאנחנו לא עושים את זה, מה שקורה, אנחנו משקיעים אנרגיה ואת הזמן שלנו, את החיים שלנו, בללכת בדרך שהיא לא בהכרח הדרך שאנחנו הכי הכי רוצים לחיות. וזה מה שיוצר את העייפות, זה מה שיוצר את אני לא מדבר על עייפות של בואנה, עבדתי הרבה, אני נותן בראש, אני מקדם את העסק שלי, ויש לי קצת עייפות, כי אולי הגזמתי, אני מדבר על המין תשישות הזו שאין לי באמת כוח לקום, אני לא באמת מרגיש את התשוקה, אני עושה את הדברים, אבל זה לא באמת נח עד הסוף. אני לא רוצה לספר על זה לחברים, בטווח הרחוק אנחנו יכולים לראות שמי שנמצא בתוך המקום הזה לאורך זמן, ממש מגיע למין עצבות כזו, כן? יש איזו עצבות גברית כזו, איזה משהו כזה שמתפשר וקצת קורס. אז ברגע שאנחנו מזהים את הדברים האלה בתוכנו, כן, אף אחד פה לא נקי, גם אני, יש תקופות שפתאום אני מרגיש את העייפות הזו, אחד הדברים שאני אומר לעצמי זה, משהו פה לא מחודד ומדויק עד הסוף, אני עוצר, אני הולך לשולחן השרטוטים, ואני חוזר חזרה לחדד את החזון שלי. אז ברגע שאני רואה את העייפות הזו, את הבלבול הזה, את חוסר המוטיבציה, שאני לא באמת מתרגש לדבר על מה שאני עושה, כי אני עושה את מה שאני עושה, והוא לא באמת נוגע בי, שאני לא חווה את היצירתיות ואת התשוקה הזו, ברגע שזה המצב שאני נמצא בו, זה לא סתם קורה. זה לא אומר שמשהו רע קורה, זה אומר שהחיים שלי והגוף שלי מסמנים לי, שאני צריך לעצור לרגע ולחזור חזרה לחדד את החזון שלי. אז זה קצת על חזון, וזה קצת על מה קורה שאנחנו לא הולכים אחרי החזון שלנו, וזה קצת על מה קורה, על מה אנחנו צריכים לעשות, ועוד מעט אנחנו ממש נרד אל השאלות. השאלות האלה, אני אתן היום דברים שאנחנו כבר יכולים לתרגל אותם. השאלות האלה הן שאלות שממש ממש יעזרו לנו. אני אתן פה חלק מהשאלות, ואת השאר אני אשלח בקבוצה למי שרוצה להעמיק. אחד הדברים שאני רוצה להגיד, שחזון הוא לא רק בעסק שלי. חזון הוא גם בהתפתחות האישית שלי. לאן אני רוצה לקחת את עצמי ברמת ההתפתחות האישית שלי? היום אני עוסק בטיפול, אני רוצה לעסוק היום אני עוסק בטכנולוגיה כזו, אז גם על העסק שלי, אבל גם להתפתחות האישית שלי, גם לפנאי שלי ולתחביבים שלי, מה החזון שלי לזמן כיף שלי? גם לזוגיות שלי, לאן אני רוצה לקחת את הזוגיות שלי? גם למשפחה שלי, אם יש לי משפחה? גם לזמן עם החברים שלי, כן? חזון הוא מניפה רחבה של תחומי החיים שלי, ולאן אני רוצה להוביל אותם. ושוב, אם אני לא יעצור, יתבונן, יסתכל ויכתוב, מה אני רוצה לעשות עם החברים שלי? יאללה, אני רוצה, איזה צבע, איזה תנועה אני רוצה להביא לחברים שלי? איזה צבע ותנועה אני רוצה להביא לזוגיות שלי? לתזונה שלי, להתפתחות האישית שלי, ללימודים שלי? אם אני לא אעשה את זה, מה שיקרה, החיים פשוט יקרו, ואנחנו נהיה תגובתיים למה שקורה בחיים, במקום להיות אקטיביים ולהוביל את החיים לאן שאנחנו רוצים. בואו ניקח רגע נשימה. ואני רוצה לרגע שתיתנו לכל הדברים שאמרתי לכם עכשיו לנחות, בין אם אתם צופים בזה בזום, ובין אם אתם עכשיו כאן איתי בלייב, בואו רגע תיתנו לדברים האלה לנחות, וגם אם שמתם לב שאין לכם חזון, או שעשיתם חזון אבל הוא חלקי, זה בסדר, רק תיתנו לזה רגע להדהד, ואם עולות לכם איזה תובנות, תכתבו אותן. שימו את זה בנוט בטלפון או על המחברת, וואלה, עשיתי חזון לעסק, אבל לא עשיתי חזון לחברים, עשיתי חזון לזה, אבל לא עשיתי חזון לזה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו נצלול אמ, לשאלות. ומי שנמצא פה, אני מזמין אתכם לקחת דף ועט, ואם לא, אז פשוט לערער בזה. אני אתן לכל אחד מכם דקה רק לכתוב את השאלה, וגם קצת לכתוב איפה אתם נמצאים בה, ואתם תראו את המבנה של השאלות ולאן הוא הולך. אז השאלה הראשונה היא שאלה שכמובן אי אפשר לענות עליה בדקה,
זה מה שאמרנו, ופה אני שואל את השאלה הזו לא ככתיבת חזון מאפס, אלא כשאני מחדד את החזון. והשאלה הכי חשובה זה מי אני? מי אני היום? זה שלפני 5 שנים עבדתי עם בעלי עסקים ובניתי תוכניות עסקיות ובלה בלה בלה בעולם הקיימות, היום אני מישהו אחר. ואנחנו רוצים לעצור לרגע ולראות מי אני היום. השאלה השנייה שאני רוצה לשאול את עצמי זה לאן אני הולך? לאן אני הולך עם מי שאני היום? מה הכיוון שלי? לאן אני הולך? זה זמן טוב להסתכל על החזון ולראות. לפעמים אני אראה שהחזון שכתבתי ואיפה שאני נמצא היום, אין ביניהם הלימה. לפעמים אני אראה שאני הולך לאיזה כיוון שאולי לא הכיוון שבכלל רציתי. לפעמים אני אראה שאני לגמרי הולך בכיוון שרציתי. שאלה נוספת, ופה בגלל שאנחנו עוסקים בחידוד של חזון, ברוכים הבאים לכל מי שהצטרפו, שאלה נוספת, ואנחנו שואלים אותה בגלל שאנחנו עוסקים בחידוד של החזון, היא שאלה שאומרת ככה, אם היה לי עוד חודש אחד לחיות, מה שתיקחו איזה רגע להיכנס פנימה ולשאול אתכם, אם היה לי עוד חודש אחד לחיות, על מה הייתי מתחרט? עכשיו מתקשרים אליי ואומרים לי, גיא, יש לך עוד חודש אחד לחיות, על מה הייתי מתחרט? עכשיו, זה לא אומר שאנחנו צריכים לעשות את הדבר הזה כבר מחר, אבל הדבר הזה נותן לנו לראות, וזו שאלה שעוזרת לנו לגעת בצורה מאוד מאוד עמוקה ברצון הבאמת עמוק שלנו. לא במה החברה אומרת לנו, או במה אני צריך לעשות כדי שאבא שלי יהיה מבסוט עליי, או שאמא שלי תאהב אותי, או שהבת זוג שלי, או שהחברים שלי יעריכו אותי. אלא אם היה לי עוד חודש אחד לחיות, חודש אחד יכול לעבוד ככה, על מה הייתי מתחרט? שאלה מאוד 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 חשובה. שאלה זו מובילה לשאלה הבאה, שמדברת על מהם הרצונות והתשוקות הכי עמוקים שלי. מה הרצונות והתשוקות הכי עמוקים שלי בחיים האלה? כי אם אני כותב חזון שבא לספק אנשים אחרים, אני אחיה חיים שמספקים אנשים אחרים. ואם אני מצליח לעצור, כשאני עוצר ומתחבר לרצונות ולתשוקות הכי עמוקים שלי, ואני רואה איך אני שוזר אותם בתוך החזון שלי לחיים שלי, גם אם ייקח לי 10 שנים, זה שווה את זה. גם אם אני אמות מחר, אני יודע שלשם אני מכוון, היה שווה לחיות את זה. אבל אם אני מכוון לכיוון שהוא לא שלי והוא לא עבורי, לא חושב שזה באמת היה שווה את זה. עוד שאלה, שהיא עוזרת לנו להסתכל שוב פעם ולשאול את השאלות הקשות, היא איזה פחדים או דפוסים עוצרים אותי מלחיות את החזון שלי. עכשיו, זו שאלה שלפעמים אנחנו נצטרך להיעזר במישהו כדי לבוא ולהתבונן פנימה ולהבין איזה דפוסים ואיזה פחדים עוצרים אותי מלחיות את החזון שלי. אני יכול לשתף אתכם שבאופן אישי, אחד הדברים שעצרו אותי מלחיות את החזון שלי זה כסף. אמרתי, וואו, אם אני לא אעשה עכשיו 1, 2, 3, אני לא ארוויח בערימות שכמו שחשבתי, וזה משהו שהלכתי איתו שנים, וזו הייתה אמונה מגבילה לחלוטין. כי ברגע שכן הלכתי דרך החזון שלי, השפע שנכנס לחיים שלי הוא שפע שלא דמיינתי שאני יכול לקבל. או, היום אני יכול להגיד לכם שאחד הדברים שאני עושה זה לגדול עם התוכנית ליוויים האישיים שאני עושה, אני בונה תוכנית ויש שם פחד. והפחד הזה הוא פחד חשוב שצריך לתת לו מקום. ושמתי לב שהפחד הזה עוצר אותי. אז עשיתי עבודה עם הפחד הזה. אז אנחנו רוצים ממש לכתוב את כל הפחדים ואת כל הדפוסים ולעשות עם כל אחד מהם עבודה. בין אם זה לעשות עם עצמי ולשבת עם עצמי, אוקיי, מה הפחד הזה אומר? לעשות מה שקוראים לו דיאלוג פנימי, עם החלקים הפנימיים שלנו, מה הפחד אומר, מה הראש אומר, מה הרגש אומר, מה המחשבה אומרת. כן, שלומי היה בריטריט האחרון שעשינו, עבדנו עם החלקים הפנימיים, עם הוועידה הפנימית. מה הדפוסים שלי, מאיפה הם מגיעים, איך אני יכול לשחרר אותם. ואם אנחנו לא חוזרים ומסתכלים על הפחדים והדפוסים, החזון שלנו יהיה מין מצבה על הקיר שאנחנו פשוט זורמים איתה, ולא משהו חד ומדויק שתואם את איפה שאנחנו נמצאים היום. ניתן לנו עוד כמה שאלות, ששוב הם השאלות הקשות. האם אני מאושר? ואם לא, למה לא?
שאלה מאוד חשובה. האם אני מאושר היום? ואם אני לא מאושר, למה לא? הלמה הזה ייתן לנו אור על מקום שאנחנו צריכים לתת לו תשומת לב. אנחנו צריכים לפרום שם איזה משהו ולראות מה אנחנו עושים עם הדבר הזה. עוד שאלה חשובה, אני גם אשלח לכם את הכל. האם אני בריא? ואם לא, למה לא? אם אני שם לב שיש לי עייפות, או שאני חולה, או שכל הזמן יש לי איזה משהו שנמצא שם ברגל, האם אני בריא? ואם לא, למה לא? אם החזון שלי לא תומך בבריאות שלי, החזון הזה לא שווה לכלום. אני מבטיח לכם. עוד שאלה חשובה, האם אני מוציא מהחיים שלי את כל מה שיש להם להציע לי? אנחנו לרגע נעסוק וניגע רגע בשאלה הזו. החיים כל הזמן מציעים לנו דברים. אחת התפיסות שיש כרגע בחברה העולמית, לא אצל כולם, אבל היא מין תודעת חוסר, היא שהמשאבים שלנו מוגבלים, היא שאין מספיק, היא שאני צריך לקחת ולשים לב שאתה לא תיקח לי. אבל זה רק תפיסה. אם אנחנו מסתכלים על הטבע ומסתכלים על החיים, בחיים יש משאבים, ויש כל הזמן משאבים, והחיים כל הזמן מציעים לנו דברים. ואנחנו צריכים לעצור ולשאול, האם אני מוציא מהחיים את כל מה שיש להם להציע לי? או שאני כרגע עסוק באיזה סיפור, באיזה סרט שסיפרתי לעצמי לפני שנה, ואני לא שם לב שפה על השולחן מוצאים לי דברים, חיים מציעים לי דברים. חלק מהעבודת שפע שאנחנו עושים, זה לא רק איך אני מייצר עוד כסף, אלא זה איך אני מקבל את השפע שכבר נמצא פה על השולחן ורוצה להגיע אליי. אנחנו ניגע בעוד כמה שאלות, ואז אנחנו נשאיר פה עוד זמן כזה לשיתופים ולשאלות, אנחנו נסגור את ההקלטה וקצת נעבוד רגע עם הדברים ונראה מה עוד עולה. אז כמו שדיברנו, עוד שאלה, האם אני אוהב את העבודה שלי, ואם אני שמח לקום בבוקר, ואם לא, למה לא, ומה אני יכול לעשות עם זה? עוד שאלה מאוד חשובה, שהיא שאלה שיש בה אג'נדה. אני מודה שאני הכנסתי אליה אג'נדה, והשאלה הזו אומרת, האם רוב הזמן שלי מוקדש לעזור לאחרים? ואם כן, איך? ואם לא, למה? כי אני אישית מאמין שאנחנו הגענו פה לחיים האלה, כדי לתמוך אחד בשני כחברה בינלאומית, ולא רק כדי לדאוג לעצמנו. אני חושב שאנשים שדואגים רק לעצמם, אולי הם יהיו מיליונרים, אבל הם יהיו מאוד מאוד אומללים. לא פגשתי אדם שדואג רק לעצמו, והוא אדם שהוא באמת באמת בעומק שלו שמח. אז זו שאלה מאוד חשובה בנוגע לעשייה שלנו. האם אני מקדיש את הזמן שלי בלעזור ולתמוך באחרים? זה יכול להיות באומנות, זה יכול להיות בשיווק, זה יכול להיות בהמון המון דרכים. שאלה שבטח אתם מכירים, אם כסף לא היה שיקול, מה באמת הייתי רוצה לעשות עם החיים שלי? קוראים לזה שאלת הקואוצ'רים. אם היה את אין סוף הזמן והכסף בחיים האלה, מה היית עושה היום? שאלה שעוזרת לנו לראות את עצמנו מזווית חדשה. או מזווית שהיא קצת מעבר לפחדים החברתיים והתרבותיים שאנחנו נמצאים בהם. עוד שתי שאלות מאוד חשובות, שאפילו עדיף לקחת איזה אח, לשבת איתו ולדבר על זה. מה אני עושה נכון, ומה אני עושה לא נכון. לשבת עם עצמי, להסתכל במראה, ולשאול את עצמי מה אני עושה נכון ומה אני עושה לא נכון. אם אני לא אעצור ויעשה את הרפלקציה הזו, אף אחד לא יעשה אותה עבורי, ושוב פעם, צללים, דברים שאני לא מצליח לראות, בליינד ספוטס. וכל מה שנמצא בצל שלי ובבליינד ספוט שלי הוא מנהל אותי. כל מה שאני מדחיק ומתעלם ממנו, הוא עדיין מנהל אותי. זה היופי בחיים האלה. עוד שאלה, שגם מגיעה עם אג'נדה, כי אני מאמין שאם אין אלמנט רוחני בחזון שלנו, החזון שלנו חסר, כי אני אישית מאמין, וגם בקהילה שאנחנו, במה שאנחנו מציעים דרך אינמן, זה שהחיים הם גם חיים רוחניים. כל אחד איכשהו יקבל את זה. שהחיים הם לא פלט. אז שאלה חשובה היא, סליחה, זה ברח לי. מה אני צריך לעשות יותר כדי להתקדם רוחנית? האם החזון שלי, יש בו גם חלקים
שבאים לקדם אותי רוחנית, ולכל אחד יש את הרוחניות שלו. חלק הם ביהדות, חלק הולכים אל הדתות, חלק הולכים אל השמניזם, חלק הולכים למדיטציות, חלק הולכים לכל מיני טקסים, אבל האם חלק מהחזון שלי כולל בתוכו עבודה רוחנית? לפי איך שאני מגדיר את הרוחניות שלי, ואם לא, זה אחת הסיבות שמשהו חסר, שאין שם את הלהבה, כי אנחנו ישויות רוחניות וכל אחד עם הרוחניות שלו. תבחרו את הזרם שלכם ואת הדרך שלכם. עוד שאלה שהיא מאוד מאוד חשובה, זה האם אני ההורה או הבן זוג או האדם הכי טוב שאני יכול להיות? ואם לא, מה צריך להשתנות? האם אני ההורה, הבת זוג והאדם והחבר הכי טוב שאני יכול להיות? ואם לא, מה צריך להשתנות? אני אשתף אתכם באופן אישי שעם כל התנועות שאני עושה ברחבי העולם, אחד הדברים ששמתי לב זה קצת רופפתי את גיא החבר. ושמתי לב לזה כשעשיתי עבודה לקראת הוובינר שלנו, לקראת הזום הזה. ראיתי שזה נקודה חסרה. התחלתי להשקיע בזה יותר, גם עם החברים שנמצאים פה במרחב הקרוב, וגם עם החברים האחרים שלי. ראיתי שבמשפחה שלי אני יכול לשים עוד קצת תשומת לב. ראיתי שבמערכות יחסים שלי אני יכול לשים עוד קצת תשומת לב. ראיתי האם אני הכי טוב שאני יכול להיות? ראיתי שלא, ראיתי מה צריך להשתנות, והכנסתי את זה לחזון שאני כרגע נמצא בו. עוד שאלות חשובות, ואני אשלח לכם הכל כמו שאמרתי. מה נותן לי אנרגיה ומה מרוקן אותי? עכשיו, לפעמים אני יכול לעשות משהו שהוא מאוד קשה לי ומאתגר אותי, אני כביכול אהיה עייף, אבל זה לא מרוקן אותי מאנרגיה. אתם מכירים את זה, נכון? אנחנו יכולים כאילו לעבוד על איזה פרויקט, אנחנו מתעייפים, אבל זה לא מרוקן אותי מאנרגיה, שתי דברים שונים. מאוד חשוב לראות מה מרוקן אותי מאנרגיה, ומה נותן לי אנרגיה. לצורך העניין, זה שאני פה איתכם, זה נותן לי אנרגיה, למרות שאני אחרי היום, היו 4 סשנים היום, ועוד כל מיני דברים שעשיתי, ואני עוד אחרי הריטריט, אבל זה נותן לי אנרגיה. המעגל הקטן הזה שעשינו, להיות פה איתכם, לדבר על הדברים האלה. עוד שאלה חשובה, להסתכל פנימה, מתי אני מרגיש הכי חי ומדויק? שאלה שהיא כמו מתחברת לשאלה הזו. מתי אני מרגיש שאני בחיות שלי ובדיוק שלי? עכשיו, לבעלי העסקים שפה, לפעמים אנחנו יכולים לעסוק בעולמות השיווק, כן? כדי לקדם איזה ריטריט, או סדנה, או איזה משהו, איזה אירוע, או לקוח חדש. אנחנו יכולים לעסוק במין חלק בתוך העסק שלנו, שאנחנו לא מרגישים חיים שם, ושהוא מרוקן אותנו מאנרגיה. אנחנו צריכים לשים לב לדבר הזה ולראות, יכול להיות שישתלם לנו להשקיע קצת משאבים כדי לעשות אאוטסורס לדבר הזה, או לייצר שיתוף פעולה עם מישהו שזה כן נותן לו אנרגיה, אנרגיה וחיות, וזה יעזור לנו, וזה אנחנו צריכים להכניס לחזון שלנו, כי זה לא יכול, לפעמים זה לא יכול לקרות ברגע, כן? לפעמים אני אצטרך לאט לאט לשים יותר כסף בצד, כדי שאני אוכל, נגיד, לתת למישהו לעשות חלק מהשיווק עבורי, כי שם אני מאבד את זה. יכול להיות שהכי נכון לי זה להקליט את הוידאו, אבל לערוך אותו מרוקן אותי, או להבין איזה טקסטים לכתוב. אם אנחנו מסתכלים פה על בעלי עסקים, אנחנו צריכים לראות איפה אני מרגיש הכי חי ומדויק, וכן, בחזון שלנו מותר לנו ומגיע לנו לחיות בחיות, בהנאה. החזון שלנו אמור להיות משהו שממלא אותנו, כן? ויש פה עבודה לא פשוטה לעשות. לעבוד קשה, לעבוד הרבה שעות. אחרי שפעם עשיתי רעיון עבודה, ואחד הדברים שאמרו לי, אני יודעת לעבוד טוב טוב תחת לחץ. אמרתי, מעולה, אני אשמח שלא לא נשתמש בזה יותר מדי. כן, אנחנו ממש צריכים לעשות פה איזה שינוי במבנה, ולראות איך אנחנו לא הולכים על חזון שהוא כמו המבנה של החברה שאנחנו מגיעים ממנה, של בוא נעבוד קשה והרבה שעות ונה נה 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 לפי הספר, אלא איך אני באמת יוצר חזון של חיים. אחת השאלות שאני שואל את עצמי הרבה, ברגע הזה, לפני שאני אמות, כן, זה מדיטציה שמגיעה מהבודהיזם הטיבטי, בספר החיים והמתים הטיבטי. לפני שאני אמות, אני אסתכל אחורה, ואני אשאל את עצמי את השאלה, האם היה שווה לחיות את החיים האלה? כן, יש זרמים שבכלל אומרים שכל החיים הם הכנה למוות, כדי שיהיה מוות אקסטטי.
אפשר לראות הרבה אנשי עסקים מאוד מאוד עשירים. אחד הדברים שהם אומרים, וואו, אני הולך לעזוב את החיים האלה, ובגדול הייתי מעדיף לבלות יותר זמן עם המשפחה שלי. ויש פה עוד שאלה עוקבת, איזה מורשת אני רוצה להשאיר אחריי? איזה מורשת? מה אני רוצה להשאיר אחריי? והמילה מורשת היא מאוד מאוד חשובה, כי זה לא האם אני רוצה להשאיר אחריי ערימה של כסף, או אני רוצה להשאיר אחריי איזה מורשת, איזה תרבות מסוימת, איזה שפה מסוימת, איזה, בין אם זה המוצר הטכנולוגי שאני עושה, בין אם זה הגישה הטכנולוגית שלי, בין אם זה בעולם הרפואה, בין אם זה בעולם השיווק, האומנות, היצירה. איך אני לא רק עוד איזה בורג במערכת שעושה את העבודה שצריך לעשות, הולך ונעלם. איך אני משאיר אחריי מורשת? בשביל זה שווה לקום בבוקר, אחים שלי. שאני יודע שאני קם כדי להשאיר מאחוריי מורשת, תרבות מסוימת שהיא משמעותית לי. עוד שאלה שאני מאוד מאוד אוהב, איך היו נראים החיים שלי אם הייתי סומך על עצמי לגמרי, בצורה מלאה? אם הייתי סומך על עצמי בצורה מלאה, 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 איך החיים שלי היו נראים? עוד שאלה שעוזרת לנו לחזור לחזון שלנו ולדייק אותו. שאלה חשובה, מה מעורר בי השראה ולמה? יש סיבה שדברים מעוררים בנו השראה, הם מרטיטים בתוכנו דברים שכנראה הם קשורים למהות שלנו ולשליחות שלנו בעולם הזה. עוד שאלה חשובה, איזה מתנות או איכויות ייחודיות אני מביא לעולם? שאלה שטוב מאוד לשאול גם חברים. לקחת את השאלה הזו ולהגיד, היי חבר, מה קורה? אני אשמח כזה שתשלח לי מה המתנות או האיכויות הייחודיות שאתה חושב שאני מביא לעולם. כן, שאנחנו בונים כזה תמהיל של עסק בתחילת הדרך, זה אחד הדברים שאנחנו שואלים, כדי להבין את הייחודיות של הבן אדם. שלוש שאלות אחרונות, ואז אנחנו נשאיר קצת זמן לשאלות. אם הייתי פוגש את הילד שהייתי, מה הייתי אומר לו על החיים שלי היום? אם אני חוזר אחורה בזמן לגיא הילד, מה אני אגיד לו על החיים שלי היום? אם אני אגיד לו, תשמע, אני למדתי מקצוע שאני לא באמת רוצה, אני עובד בזה היום, כי פשוט למדתי את זה וזה מה שאני צריך לעשות, והחיים סבבה. או שאני אומר לו, תשמע, אני אמיץ, אני הולך בדרך שלי, אני עושה את מה שאני באמת רוצה, זה מאתגר, זה קורה, אני נתמך בחברים, וכו' וכו' וכו'. עוד שאלה נוספת מאוד חשובה שעוזרת לנו לחדד, אם הייתי פוגש את עצמי בעתיד, איזה עצה הוא היה נותן לי עכשיו? אם אני אלך רגע לאני שבעתיד, איזה עצה הוא היה נותן לגיא? האני של גיל 90, האני של גיל 100, האני של גיל 40, לא משנה באיזה גיל אתם? איזה עצה הוא היה נותן לגיא של היום? ועוד שאלה חשובה, גם שאלת קואוצ'רים כזו. איך היה נראה יום מלא בחיים שאני באמת רוצה? מהבוקר ועד הלילה. מהבוקר ועד הלילה. איך היה נראה יום בחיים שאני באמת רוצה? מהבוקר ועד הלילה. ולפעמים טוב לכתוב שבוע, כי לפעמים חלקנו בהתחלה יכתבו, וואלה, קם בבוקר, הולך לים, וזה נח כל היום, לא, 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 לא. אבל אנחנו מדברים יותר לא על חופש, אלא על הקאז'ואל. יש אנשים שבאמת לא רוצים לעבוד. אבל כן, בני אדם, מה שאנחנו רואים, זה בני אדם רוצים לעשות דברים, בפרט גברים, אנחנו רוצים ליצור. לא סתם יש לנו את המבנה גוף הזה, לא סתם יש לנו את האיבר מן הגברי, לא סתם יש לנו ביצים, יש לנו את האנרגיה של היצירה, יש לנו את הזרע שיוצר. אז איך היה יום מלא, נראה יום מלא בחיים שלי? כמו שאני באמת באמת רוצה מהבוקר ועד הלילה. עכשיו, אנחנו עושים את זה לא כדי לשנות מחר את כל אורח החיים שלנו, אלא כדי לראות אם החזון שלנו מכוון אותנו לעולמות האלה. וכן, אחים שלי, זה אפשרי לחלוטין לחיות את מה שאנחנו באמת באמת רוצים. באמת באמת רוצים. זה דורש עבודה מנטלית של לבנות את החזון שלנו. זה דורש עבודה של התמדה, של לחזור אל החזון שלנו כל יום. לצורך העניין, את החזון שלי אני מקליט ואני שומע אותו כל יום. ואם אני מרגיש שאני בתקופות פחות טובות, אז אני שומע אותו גם בלילה. שם את זה ונרדם עם זה. שומע את גיא, ספר לגיא,
אני זה, מוביל את הקהילה של אינמן בארץ, מתרחבים לעולם, בונה מסלולים שעוזרים לאנשים להתחבר לעצמם ולממש את הייעוד שלהם, מקים מרכז לריפוי באירופה שעובד עם ישראלים וקהילה בינלאומית, לא, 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 מקליט את זה, וגם לא רק על העסק, חי מערכת יחסים שהיא ככה וככה, דואג לבריאות שלי ככה וככה, עושה פעילות גופנית כזו וכזו. בוא ניקח אוויר. אז לפני שנסיים את ההקלטה, ואז נשאיר קצת זמן לשאלות. אני אשלח את זה גם בקבוצה, וההזמנה שלי אליכם היא לפנות יום. למה אני אומר לפנות יום? כי המוח שלנו חושב אחרת כשאנחנו מפנים רק 5 שעות, ואנחנו יודעים שאחרי זה אנחנו צריכים לעשות משהו. אז סבבה, אפשר לשבת לתקתק את זה רגע, אבל אני ממש מזמין אתכם לפנות יום, שאולי בשלב מסוים זה ייגמר, ואז אני אוכל לחזור לחיי, אבל ממש ההזמנה היא לפנות יום, ללכת לטבע, ללכת לאיזה מקום, אולי בבית, עדיף פחות בבית, כי בבית יש לנו כל מיני משימות קטנות לעשות, אבל לפנות יום, לקחת את הנשנושים, לעשות את מה שצריך, או אם אנחנו בבית, לדאוג שתקתקנו את הכל, לפנות יום ולעבור על השאלות האלה. ויש עוד שאלות שיעלו, אבל יש פה 25 שאלות. לעבור על השאלות האלה ובאמת באמת לכתוב אותם, לעשות הפסקה לאוכל, לעשות הפסקה למים, לכתוב אותם, להרהר אותם, ממש להקדיש את הזמן הזה כדי לחדד את החזון הזה. ולכתוב את החזון, ולדייק אותו, ולקרסטל אותו, ולקרסטל אותו. ואחרי זה אני מזמין אתכם להקליט את זה, ולשמוע את זה. כי אחד הדברים שקורים שמקליטים ושומעים את זה, או לקרוא את זה כל יום, אפשר גם לקרוא את זה כל יום, כל אחד מה שעובד לו, אבל אחד הדברים שקורים זה שאנחנו פתאום מתחילים לפגוש את זה בגוף. אנחנו פתאום כזה, רגע, זה אולי לא כל כך, וואי, הייתי מוסיף פה עוד איזה מילה. פתאום מה שכתבתם נוחת קצת יותר עמוק. כן, אני לא כותב את זה פעם אחת, שגר ושכח. כמו עציץ, כמו כל רעיון, כן? הטבע מראה לנו איך דברים עובדים, כי אנחנו חלק מהטבע. היה ביקום איזה DNA, יש משהו שיצר את ה-DNA הזה, יש זרע שממחשבה, לאט לאט זה הפך להיות חומר, באיזה דרך קוסמית נהדרת. יש זרע ספציפי שנכנס לאדמה, ואנחנו צריכים להשקות אותו, ואנחנו צריכים לחזור לזה כל יום. עוד טריק שאני אתן לכם מהעבודה שאני עושה עם לקוחות, זה כתבנו את החזון, חידדנו אותו, הקלטנו את זה, אנחנו קוראים את זה, זה להכניס את המנעד הרגשי. רגשות הם אנרגיה וביוכימיה בתוך הגוף. אז אנחנו רוצים לקרוא את החזון כאילו הוא כבר קורה עכשיו. אנחנו ממש רוצים לאפשר לעצמנו לראות אם אנחנו יכולים ממש להתרגש, אם אני יכול, וואי, אני מתרגש, יש לי מסלולי התפתחות בינלאומיים שקורים בכל רחבי העולם, אני מתרגש מזה שקהילת אינמן היא קהילה שופעת, שנכנסים אולי גם עוד מנחים, ושאנחנו יוצרים עוד מעגלים, ושזה באמת מרחב שעוזר לאחרים להתאמך אחד בשני, כמו שאותה אמר בהתחלה שאנחנו לא עושים את זה כל כך, כן? אז ממש להתרגש מזה ולהרגיש את זה, הדבר הזה יוצר לנו ביוכימיה בתוך הגוף, שממש גורמת למוח, המוח לא מבדיל הרי, הוא כן מבדיל כי יש עוד חלקים, אבל המוח לא כל כך מבדיל בין חלום למציאות, כי זה חשמל במוח. המוח הוא מוח, כן? הוא לא מבדיל, אנחנו רוצים לייצר עוד חיבורים במוח של החזון שלנו, להתרגש ממנו כאילו הוא קורה עכשיו. אז יש לנו את השלב הראשון, של לכתוב את החזון. אם לא עשיתם את זה, תעשו את זה. אפשר גם לגשת אליי באופן פרטי, ואני אתן לכם קיט כזה של כתיבת חזון. יש בטח באינטרנט גם טריליארד. השלב השני זה לחדד את החזון ולחזור אליו. השלב השלישי זה לקרוא את זה, או לשמוע הקלטה של זה כל יום. והשלב הרביעי זה להכניס את האלמנט הרגשי. זה הטריק של כל אנשי המניפסטיישן לחיים שלי ולא לא לא. איך אני יכול לראות את זה? והשלב החמישי, שהוא שלב מאוד מאוד חשוב, זה הודיה. להיות בהודיה שהדבר הזה כבר קורה. למה הוא כבר קורה? כי הוא כבר קורה בתוכי. להיות בהודיה על זה שהדבר הזה כבר קורה בתוכי, שאני בתור היוצר של חיי, עצרתי, כתבתי את החזון שלי, הוא כבר מתחיל לקרות בתוכי, הוא כבר מתחיל לקרות בתוכי, אני כל יום שומע אותו, אני כל יום קורא אותו, אני כל יום מדייק אותו, מחדד אותו, מתאים אותו, והוא כבר קורה בתוכי.
וכמובן חלק חשוב זה לפעול. לא רק לכתוב את החזון, לקרוא אותו, לשמוע אותו ולחכות שמשהו יקרה. זה איזה פעולה אני צריך לעשות. איזה פעולות אני צריך לעשות כדי ללכת בכיוון החזון הזה. ולקבל את מה שמגיע. אוקיי. אז תודה רבה לכל מי שהיה איתנו היום, כל מי ששומע את זה בזום. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לפנות אליי. אמ, עוד שבועיים בטח יובל ייקח אותנו למסע אחר, ובקרוב אנחנו גם הולכים להתחיל להכניס אתגרים. יש כל מיני אתגרים שאנחנו הולכים להכניס לקהילה. חלקם אתגרים ממש ממש לא פשוטים. אני קצת חושש, נגיד יש אתגר אחד שאני חושש, של בלי אלכוהול וסוכר. אני לא חושש מאלכוהול, אבל אני חושש מהסוכר. למשך שבוע, אבל נראה לי ננצל רגע את ההזדמנות שאנחנו פה אחווה של אחים כדי לקפוץ ראש לתוך הדבר הזה. ודבר אחרון שאני אגיד, בנובמבר אנחנו הולכים לעשות מסע חניכה של 24 שעות. זה הולך להיות מסע אינטנסיבי, ואנחנו קוראים לו חניכה כי במסע הזה אנחנו הולכים לעבור איזה חוויית קיצון כלשהי, לא קיצון מדי, אבל כן חוויה חזקה ומשמעותית, שהולכת להחזיר אותנו חזרה אל הגוף, מהגוף חזרה אל הייעוד שלנו, חזרה אל המשמעות שלנו בחיים, הולכת לעזור לנו להתחבר חזרה לאחווה. אחד הדברים הכי חזקים שיש לי כרגע בחיים זה האחווה של הגברים שאני נמצא בה. אנחנו הולכים לעבור טקס בערב, טקס חזק, אנחנו נזיע הרבה, אנחנו נדחוף הרבה, אנחנו נעשה עבודה מאוד מאוד חזקה. זה הולך להיות בחווה של תומר פיין, מי שמכיר, חווה מאוד מאוד שמאנית, מאוד מאוד משמעותית. ומי שהיה עכשיו פה בוובינר, אנחנו נותנים 100%, 100%, 100 שקלים של הנחה. אנחנו עושים את זה בעלות הכי נמוכה שאנחנו יכולים, ב-990 שקל, כדי שבאמת כמה שיותר אחים יוכלו להגיע. זה בעצם חלק ראשון של חניכה, אחרי זה אנחנו נעשה חלק שני של החניכה הזו באונליין. שם אנחנו נעבוד על ארכיטיפים, על דפוסים, על צללים, על איך לעבוד עם הגוף הגברי, עם מיניות, מערכות יחסים, תקשורת. אז זה הולך להיות בעצם השלב הראשון של החניכה, ואחרי זה אנחנו הולכים לעשות השלב השני באונליין. אז מי שרוצה תשלחו לי, אני חושב שליותם ולשלומי יש את הטלפון שלי, פיליפ, אם לא אתה יכול לראות את זה מהקבוצה, וגם מי שרואה את זה בזום תשלחו, ויש לנו בעצם רק מי שכאן בזום מקבל את הקופון הנחה, אז אתם יכולים לשלוח לי, ואני אשלח לכם את זה. תודה רבה, סוגרים את ההקלטה פה.